ממש הגענו ככה לפרק האחרון. למדנו בעצם עד עכשיו שלושה פרקים נגיד מתוך ארבעה, כאשר שלושת הפרקים הראשונים הם, הפרק הראשון היה סוף תקופת בית ראשון, אחר כך בעצם ראינו, עשינו כאילו סוג של תמונת ראי שהיא נגזרת מסוף תקופת בית ראשון בגלל כל ה... באמת כל החשבונות השונים של ה... יש פה באמת גם איזו הערה שוואו, כדאי להשלים אותה, באמת שהיא חשובה, תכף אני אשלים אותה, לגבי הנושא של חשבונות ה-70 שנה. הרי הגמרא אומרת, רגע, הפרק השני זה בעצם תמונת הראי של סוף תקופת בית ראשון, כלומר זה מביא אותנו לתהליך שיבת ציון של בית שני, פחות או יותר. מה זה עודף? כמו שעכשיו הבאתי? יש פה, לא יכול להיות, הבאתי איזה... לא יכול להיות שאין עוד. אחד, עמוד אחד. אמור להיות לכולם, אני חושב. אולי לא צילמתי מספיק, מה? היום ד' כן, אחר ה'. היום אור להי. בסדר? אחר ה'. עכשיו, הרבה. אז הפרק השני עסק בעצם בתהליך בסוף תקופת הגלות בבל וראשית שיבת ציון, ומתוך כך בעצם ראינו את כל התהליך העלייה ואת הבעיות אחר כך של צרי יהודה ובנימין, וזה בעצם הכניס אותנו לסיפור המגילה. ומתוך המבט הזה על סיפור המגילה, אני ממש מקצר עכשיו, ראינו בשבוע שעבר את הרקע הרוחני, ובעצם את נקודת המשבר כפי שהתבררה. טוב, אולי תתקרבו קצת, למה אתם כאלה, למה אתם צריכים להיות כאלה רחוקים? מה? תתקרבו קצת, מה קרה? בקיצור, אז דיברנו בשבוע שעבר על אותו בירור רוחני שהיה בבית מדרשו של רבי שמעון בר יוחאי, וניסינו להעמיק בזה לאור הרקע ההיסטורי. זה בעצם היה הנקודה היסודית, בעצם לנסות באמת להעמיק במשמעות הדברים לאור הרקע ההיסטורי שלמדנו אותו. אז בעצם ראינו תמונה אחת, ניסינו לצייר בעצם איזושהי תמונה כוללת, היסטורית, של כל התקופה הזאת, שבעצם היא מחדדת מאוד את הכשל של עם ישראל, שבעצם מה שראינו, שבעצם זה שעם ישראל הגיע ממש לסף כיליון בתוך סיפור המגילה, זה היה דבר רציני, זה היה דבר רציני בעקבות איזשהו תהליך שעם ישראל, שהיסוד שלו בעצם זה ה... המצב הבלתי אפשרי של עם ישראל בגלות, ומה שהגלות גורמת לנו. את הדבר הזה ראינו שזה יצא אל הפועל בשלושה שלבים, ככה הגדרנו את זה, כפי שסיכם את הדברים החתם סופר, ששלושת השלבים האלה הם גם קשורים אחד לשני, שזה ההשתחווה לצלם, כשההתחלה של זה זה ההשתחווה לצלם, והסוף של זה זה הסעודה של אחשוורוש, שזה היה שיא האבסורד בעצם, כמו שתיארנו את זה. וכמובן שבאמצע של כל הדבר הזה, זה כל מה שקרה בזמן הצהרת כורש והתחלת השיבת ציון של בית שני, חוסר ההיענות של עם ישראל, עד כדי כך אותם דברים חריפים שאמר החתם סופר, שמה שכתוב שנהנו מסעודתו של אותו רשע, ביחס לשאלה של התלמידים, נכון, התלמידים שאלו, הוא שאל על התלמידים, הוא הקשה על התלמידים, איך אתם מסבירים ש... שהעם ישראל התחייב כליה בגלל שאותם נהנו מסעודתו של אותו רשע, אם כן, שאלה שבשושן יארגו וכל השאר לא יארגו, נכון? אז מה ענה על זה החתם סופר? נתן לזה באמת הסבר מאוד מאוד מקורי ונועז משלו, שבעצם כשכתוב שנהנו מסעודתו של אותו רשע, לא הכוונה רק יהודי שושן שהיו שם בשושן, אלא הוא בעצם אמר שכל יהדות העולם היא נהנתה בעצם הסעודה הזאת שהתקיימה, כי זה בעצם, הם נשמו לרווחה, והרגישו בעצם שזהו, שהם פטורים מלעלות לארץ. כן? ראיה מסוימת
לכיוון הזה שאנחנו דיברנו בפעם הקודמת, או חיזוק מסוים לדבר הזה, הוא מופיע בפסוק מאוד מאוד חשוב בתוך מגילת אסתר. תסתכלו בבקשה בדף 8, בעמוד 8. שם כתוב, יש פסוק במגילה, כתוב ככה, אחרי שיוצאת הגזרה של אחשוורוש, הפרק מסתיים, פרק ג' מסתיים במגילה, והעיר שושן נבוכה, כן? העיר שושן נבוכה, תכף נדבר על זה. מיד לאחר מכן, יש פסוק, פרק ד' מתחיל בפסוק, ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. כן? אני תמיד אומר שזה אחד הפסוקים הכי חשובים, אולי הפסוק הכי חשוב במגילת אסתר. אבל קודם כל, יש פה רש"י. ומרדכי ידע, אתם רואים? אומר רש"י, דבר נפלא מאוד. בעל החלום אמר, נכון, אתם זוכרים, אנחנו ראינו בגמרא במסכת מגילה שהייתה מחלוקת בין רשב"י ותלמידיו, למה עם ישראל התחייב כליה בעצם? האם בגלל שנהנו מסעודתו של אותו רשע, או בגלל שהשתחוו לצלם, נכון? אז תראו מה רשב"י אומר פה, דבר מעניין, רשב"י מביא מהמדרש, ומרדכי ידע את כל אשר נעשה, כל זה הכוונה היא כמו את כל התמונה, מה הכוונה? אומר רשב"י, בעל החלום אמר לו, בעל החלום הכוונה הוא ידע ברוח הקודש או משהו כזה. בעל החלום אמר לו שהסכימו העליונים לכך. מה הכוונה הסכימו העליונים לכך? הכוונה היא כאילו זה גזרה משמיים. זה באמת כאילו הוא קלט שזה משהו רציני, שזה משהו עמוק. זה משמיים הסכימו לה, כביכול לשמד הזה. למה? למה? לפי שהשתחוו לצלם בימי נבוכדנצר ושנהנו מסעודת אחשוורוש. שמעתם מה שפה כתוב, חבותיי? שמעתם מה... זה דבר מעניין הדבר הזה. מה הוא בעצם עשה? מה רש"י עשה? רש"י כאילו עשה, לקח את שני ההסברים בגמרא, וכאילו חיבר אותם ביחד. אבל היה מקום להגיד, זה חלש. כאילו מה... אומרים שיותר טוב, תירוץ אחד טוב, מאשר שניים חלשים. כאילו, יותר טוב ציפור אחת ביד, מאשר שני ציפורים על העץ. אם כל תירוץ הוא לא מספיק טוב בפני עצמו, זה שאתה מצרף אותם ביחד, זה לא עושה אותם יותר חזקים. אלא אם כן נאמר, כמו בדרכנו בעצם, שבעצם מה שפה התברר, מה שפה כתוב ברש"י הזה, זה בדיוק הנקודה שאנחנו דיברנו עליה, שבעצם יש פה מהלך אחד ארוך, שבעצם הוא התחיל, מהלך היסטורי, יש פה בעצם תיאור של תהליך היסטורי עגום, שקורה לעם ישראל בעצם, שההתחלה שלו זה ההשתחווה על הצלם, עם כל מה שדיברנו על זה, עם כל המשמעות של הדבר הזה. אחר כך בעצם עובר דרך הצהרת כורש וחוסר, כל החוסר העיינות של עם ישראל בתהליך שיבת ציון. והשיא של זה, זה באמת בסעודת אחשוורוש. בעצם, זה הכוונה, זה מה שמרדכי רואה. מרדכי רואה פה תמונה שלמה, כן? זאת אומרת, זה מצד אחד, מרדכי רואה כמה שהתמונה אדומה. מצד, אני תמיד אומר, הפסוק הזה מצד שני, החזל אומרים ככה, יש במפרשי המגילה, פסוק אחד לפני כן, בפרק ג' מסתיים, כמו שאמרתי קודם במילים, והעיר שושן נבוכה. אנחנו אשכנזים, אנחנו קוראים את זה, את המילים האלה, במנגינה של איך, זה אחד מהקטעים שאנחנו קוראים במגילה, במנגינה של איך. והעיר שושן נבוכה, נכון? קוראים את זה במגילה של איך. אני תמיד אומר ככה, כתוב במפרשים, למה והעיר שושן נבוכה? כי בעצם, מה זה מבוכה? מבוכה הכוונה היא, שבעצם לא ידעו איך לפרש את זה, לא ידעו איך לקלוט את זה. חלק מהמפרשים אומרים, שבעצם הבעיה הייתה שהם לא התייחסו לזה מאוד מאוד ברצינות בעצם לגזרה, והכוונה היא אמרו, זה... כתוב, יש פסוק אולי בישעיהו, והעם לא שב עד המכהו, כאילו לפעמים יש מצב, הקדוש ברוך הוא מביא גזרות עלינו, ואנחנו בעצם, מה הכוונה, לא שב עד המכהו, כאילו יש, זה כמו פני הדור כפני הכלב, שהכלב, אתה מרביץ בו עם המקל, הוא נושך את המקל, הוא לא חוזר למקור. אותו דבר, והעם לא שב עד המכהו, הרבה פעמים קוראים לעם כל מיני תופעות, בעצם לא יודע להסביר אותם מבחינת השורש, מה הסיבה שלהם. אותו דבר גם פה, הם בעצם מה הוא בא ואמרו, למה זה קרה הדבר הזה? בטח יש פה איזה בעיה פוליטית, קנה משהו, המלך לא הרגיש טוב, היה איזה תקלה, הדביאו לו איזה אינפורמציה לא נכונה, אנחנו ניקח פה כמה עסקנים, כמה לוביסטים, נשלח אותם למלך, נפתור את כל הבעיה, כאילו בעצם העם לא קלט עד כמה באמת המצב שלו חמור. זה חלק מהבעיה, מה שכתוב, ואיכן קוראים את זה במנגינת איכה? עצם זה שהעם היה במבוכה, כן? ובעצם גם לא הבין מה שעובר עליו. גם לא הבין באמת כמה... אין לך
לבוש מתיר עצמו בבית האסורים, אתם מבינים? זה המצב היותר נורא. אפשר להגיד שלכן קוראים את זה במנגינת איכה, כי המבוכה עצמה היא הדבר היותר נורא. כי אין קצה חוט, כמו שאומרים, לפתרון, אתם מבינים? כי אחד היסודות לתשובה, לתיקון, זה שאתה מבין קודם כל שאתה נמצא בברוך, שאתה נמצא בבעיה אמיתית. אבל אם חושבים שזה הכל איזה מין פלונטר פוליטי, משהו מקרי כזה, שעוד רגע אנחנו נטפל בו תוך כמה ימים והכל ייפטר, אז זה מצב נורא. מבינים? אבל זה כתוב מיד אחר כך, ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. זאת אומרת, זה שהיה מישהו, אפילו אדם אחד, מנהיג, שהוא באמת הבין לעומק, הוא קרא את התמונה, הוא קרא את המפה, כמו שאומרים. הוא באמת הבין שהמצב פה מאוד מאוד חמור, באמת, יש פה גזרה אמיתית, הוא קלט את זה בחוכמה האמונית שלו, ברוח הקודש שלו, הוא קלט את העניין הזה, שבאמת המצב, יש פה שבר היום, והמצב מאוד מאוד קשה. ברור? זה, אני אומר, זה גם הבסיס לכל ההמשך. כי כל הבסיס, כל הנקודה של פורים, ותכף אנחנו, בעצם עכשיו רוצים לעבור לפרק האחרון, שזה בעצם הישועה. זה התהליך של התיקון. כי בעצם בסופו של דבר, תכף אני אגע בזה. אני רק רוצה להשלים פה עוד משהו אחד קטן. בסדר? שלא ישלמנו. מה אומרת? מה מסכת מגילה הרי אומרת? נכון, אז היו לנו, כמה חשבונות היו לנו בינתיים של ה-70 שנה, חבר'ה? לא, לא היה לנו 4. היה לנו עד עכשיו 3, נכון? היה לנו בעצם, כן, א1, א2, א3, כן, בעצם יש לנו ככה, יש לנו את החשבון של בלשצר, אחר כך יש לנו את הצרת קורש בעצם, זה האופציה ב' של ה-70 שנה, ואחר כך יש לנו בעצם את החשברוש. הגמרא אומרת, איונמי מתעתי, נכון? הגמרא מגילה אומרת שגם החשברוש תא, למה? חבר'ה, מישהו זוכר את ההמשך לצטט? דיבי אלה למימני מחורבות ירושלים, שבעצם החשבון הנכון היה מהחורבן ממש. אם אתה מחשב 70 שנה מהחורבן ממש, שזה בעצם החורבן ממש אחרי, הרי ממתי אחשוורוש חישב? חבר'ה, ממתי אחשוורוש חישב? הוא חישב מגלות החרש והמשגר, והמסגר, נכון? שזה היה 11 שנים לפני החורבן. זאת אומרת, ואני צריך עכשיו להוסיף, אם אני רוצה למנות מחורבות ירושלים, אני צריך להוסיף עוד 11 שנה, כן? אומרת הגמרא, בדיוק, אז אומרת הגמרא שבעצם, הרי כל המשתה אחשוורוש, שהוא הוציא את הכלים, זה היה בשנת 3 למולכו. אתה צריך להוסיף אחר כך עוד 11 שנה, אומרת הגמרא, היו חצאי שנים וזה, ובעצם זה מביא אותנו ממש לתקופה של הקמת בית שני על ידי דריווש השני, שזה קורה מיד אחרי, בסיום מלכות אחשוורוש בעצם. שנת 2 לדריווש, כלומר, אחשוורוש, לא, דריווש השני זה הבן של אחשוורוש. לא, לא ידוע לי. דריווש השני זה הבן של אחשוורוש, ובשנת 2 למלכותו הוא מתחיל להקים מחדש, הוא מתחיל להניע מחדש את בניין המקדש. וכל זה, נכון, נכון, זה... אם לפי מה שהגמרא אומרת, שזה יש פה חצאי שנים ודברים כאלה, זה לגמרי יכול להסתדר, כן? כי זה לוקח אותנו בעצם, כאילו, אם אחשוורוש סך הכל מלך 11 שנים, נגיד, ולסוף, אתה אומר שבעצם, אבל זה יוצא פחות או יותר, זה יוצא שבעצם, שה-11 שנים האלה הן נגמרות מיד אחרי מלכות אחשוורוש. כן, כן. אז אני אומר, אם היו חצאי שנים ודברים כאלה, זה יכול להסתדר, כן? כמו שהגמרא אומרת, נכון? איך זה נקרא? אני לא זוכר את הלשון של הגמרא, אבל יש פה גם חצאי שנים. בכל אופן, יש פה משהו חשוב עכשיו לרגע אחד. בואו תסתכלו עכשיו בעמוד 6, חבר'ה, בסדר? תסתכלו. בעמוד 6, רק רגע. אני רוצה משהו לקרוא רגע, חבר'ה, בסדר? תסתכלו רגע. הגמרא אומרת, ככה. השאלה באמת המרכזית היא, מה באמת החשבון הנכון? האם בעצם, אפשר כאילו להגיד עכשיו, זהו, שכולם טעו, כולם טעו, האם אתם זוכרים, רשי לא אמר ככה בדיוק. השאלה היא באמת, האם, מה באמת האמת? מי צדק בעצם? מי צדק? מה החשבון הנכון? ברוך אתה, אדוני, חברים שהכל לא בזור. האם הפשט הוא בעצם שרק שכולם טעו בעצם, כולם טעו בחשבון שלהם, ובעצם התברר שהחשבון האחרון הוא הנכון. אבל רב צדוק הכהן מלובלין, הוא אומר דבר מאוד מאוד חשוב ומאוד מאוד מעניין, שגם ממנו אפשר ללמוד הרבה מאוד. תסתכלו.
אתם רואים? ספר מחשבות חרוץ בעמוד 6, מקור שני. הוא אומר ככה, דלפי רבי צדוק הכהן מלובלין. דלפי חשבונו מתו 70 שנה, מי זה מתו? הכוונה הגיעו ה-70 שנה. ולא אפרו, כי הם לא נגלו, על כן עשה הסעודה כמו שכתוב במגילה. ואף דחשאו, שימו לב, ואף דחשב ותא, מי? חשבי ראש. היינו, כפי מה שהיה האמת בפועל אחר כך. אבל, אלמלא זכו ישראל, פה הכוונה, אלמלא הכוונה, אם כן, בסדר? אם עם ישראל היה זוכה, אתם שומעים, תקשיבו, דבר מאוד מעניין, אם עם ישראל היה זוכה, היה אפשר שפיר לחשוב חשבון ה-70 שנה כחשבונו, ושיהיה הגאולה אז. זאת אומרת, אם עם ישראל היה זוכה, אז החשבון שלו היה יכול להיות נכון. והגאולה יכלה לקרות אז. נכון, נכון. רק רגע, בואו נקרא עד הסוף, חבר'ה. וכמו בנבואת דניאל בקץ העתיד, נכתב סתום, כדי שיהיה תלוי בזכות ישראל, שבאיזה דור שיזכו, אז יוכלו לפרש חשבון דניאל על אותו זמן, וכל דברי נבואה הם מתפרשים בכמה פירושים, והכל אמת, ויש מקום לכל הפירושים, אפילו ההפכים, וכך שם, כל פירוש יש לו מקום, אילו זכה אותו הדור. וכן בקץ בבל, אף שנקצב 70 שנה ואין לפחות, מכל מקום בפירוש חשבון ה-70 שנה, היה תלוי בזכותם. זאת אומרת, אומר פה משהו מאוד מאוד מעניין. אומר הרב צדוק, אומר חידוש מאוד גדול. זה לא שכאילו בעצם מראש היה מוכתב אחד הפירושים ש... זה לא סתם שה-70 שנה הוא כאילו עלום כזה, והוא לא בדיוק ברור ממתי הוא מתחיל ומתי הוא נגמר. בעצם, אומר רב צדוק, כל האפשרויות נכונות בעצם. וזה היה יכול באמת לצאת אל הפועל לפי כל אחת מהאפשרויות. זה כאילו בעצם התורה, זה כל מיני 70 פנים לתורה. כלומר, הוא אומר, כתוב 70, אנחנו לא יכולים להתווכח על זה, 70 שנה זה ודאי יהיה. אבל איזה אופציה מתוך ה-70? מתי זה נחשב גלות? מתי ממנה מתחילים לספור את ה-70 שנה? אומר הרב צדוק, זה תלוי בזכותם של ישראל. כמו שיש בעיטה ואחישנה, כן? עכשיו, תגידו, מה זה משנה כל כך, נכון? הרי מה הפערים פה בין ה... פה נצא להעיר פה עוד נקודה. מה הפערים לכאורה בין האופציות השונות? הפער הכי גדול שיש. כמה? 18, 19 שנה, נכון? זה הפערים, נכון? בדיוק. אז תגידו, מה זה משנה? מה זה 18-19 שנה בתוך הגאולה, כן? נכון? בים הנצח, כן? אני רוצה להגיד, זה לא ככה. למה זה לא ככה? כי אנחנו ראינו, זה לא רק פה עניין של זמן, של כמה שנים. ובאמת, בסופו של דבר, זה גם איכות הגאולה. כמו שאנחנו ראינו במדרש, אם אתם זוכרים, אם עם ישראל היה מתעורר בזמן הצהרת כורש, כן? כל הגאולה הייתה יכולה להיראות אחרת, ביכולת שהיה מצב שבית שני לא היה נחרב בכלל. זאת אומרת, הכל היה, אתם מבינים, זה לא רק העניין של זה שאנחנו בסוף לא התעוררנו, והגאולה בסוף באה לפי האפשרות האחרונה, כן? זה לא לזכותנו הדבר הזה. זה בעצם כאילו בסוף, זה האופציה הכי דחוקה כאילו. אם אנחנו היינו מתעוררים, והיינו באמת נענים לקריאה הראשונית שהייתה, אגב, אם תשימו לב, אני רק ממש מציין את זה כי אני רוצה להמשיך הלאה, אם נשים לב, גם עכשיו בדיעבד, בכל אחת מהנקודות האלה של ה-70 שנה, קרה משהו שהוא תרם לגאולה. גם בסופו של דבר במובן החיובי, אני מוסיף פה עוד משהו, כן? שימו לב, נכון? הרי באפשרות הראשונה של החשבון של בלשצר, זה גם היה דבר חשוב, נכון? כי נפלה מלכות בבל, וקמה מלכות פרס, בעצם מה שאפשר את הגאולה, זה היה התחנה בגאולה. כלומר, זה לא שב ריקם. וגם אחר כך היה הצהרת כורש, נכון? הצהרת כורש זה ודאי קידם את הגאולה. וגם משתי אחשוורוש, בסופו של דבר, כל הסיפור שהיה עם ושתי, ואחר כך זה שאסתר. כלומר, אפשר לראות ממש בכל אחת מהתחנות האלה, בסופו של דבר, קרה איזה אירוע שקידם את הגאולה. אז זה נכון שבסופו של דבר הגאולה השלמה, או לפחות התהליך ממש של בניין בית המקדש, זה קרה באופציה המאוחרת יותר. אבל רואים שגם בפועל, אני מוסיף את הנקודה הזאת, גם בפועל בכל אחד מהתחנות הללו קרה משהו, נבנה איזשהו נדבך. טוב, אבותיי, אנחנו צריכים להמשיך הלאה, בסדר? אני רוצה להמשיך, אני רוצה להתקדם. אני רוצה לומר כך. הנקודה, אני עובר עכשיו לפרק הרביעי, שהוא בעצם החותם של הדברים, כי באמת בסופו של דבר, הסיפור הגדול של פורים, זה הישועה. ואנחנו רואים דבר נפלא מאוד בפורים. בפורים, אחד הדברים הכי גדולים בסיפור המגילה, שעם ישראל, על ידי
אחרי סיפור המגילה לא רק שרד, אלא עם ישראל גם צמח. זה דבר מופלא מאוד, חבר'ה. אנחנו היינו בעומק התחתית, היינו באמת בשיא הצרה, אבל אנחנו מהצרה הזאת, כל הסיפור של פורים זה סיפור של תשובה ומהפכה אפילו. לא רק תשובה, אלא תשובה שהובילה גם למהפכה. מה הכוונה? הכוונה היא בסופו, ואנחנו צריכים באמת להתבונן איך הדבר הזה קרה. עם ישראל, אתם מבינים? יש מצב שכאילו יש צרה ואתה שורד, כאילו, מחזיקים מעמד. לא נפגענו. ויש מצב עוד יותר גדול מזה, שכשיש צרה, לא רק שורדים, אלא גם צומחים. נולדת איזו קומה חדשה. ואנחנו רואים בפורים דבר נפלא מאוד. רואים בפורים, חז"ל אומרים שעם ישראל לא רק ניצל בפורים, אלא באמת מבחינה היסטורית, בפורים נולדה בעם ישראל מדרגה היסטורית חדשה, שמעולם לא הייתה, מעולם לא הייתה כדוגמתה. איפה חז"ל אומרים את זה? אז קודם כל חז"ל אומרים שבאמת ההתעוררות של פורים היא הייתה באמת חסרת תקדים. חז"ל אומרים, גדולה עשרת הטבעת, איפה זה כתוב? גדולה עשרת הטבעת יותר, מה? מ-48 נביאים ושבע נביאות. מה זה עשרת הטבעת? בדיוק, זה שהחשברוש הוריד את הטבעת ונתן אותה לאמן, ובעצם זה היה החותמת כאילו להוציא את הגזרה אל הפועל, גדולה, הכוונה היא בעצם, גדולה הפעולה שפעלה על עם ישראל מבחינה רוחנית ומוסרית, אותה עשרת טבעת, יותר מכל 48 נביאים של שבע נביאות, כלומר זה פעל פעולה רוחנית על עם ישראל, זה ניער את עם ישראל ברמה כזאת, כמו שלאורך כל הדורות, עשרות ומאות שנים, מה שכל הנביאים ניסו לעורר את עם ישראל לחזור בתשובה, לא הצליחו. פה כשעם ישראל היה ממש בשיא הסכנה הקיומית, זה גרם באמת למהפכה מאוד מאוד גדולה בעם ישראל. זה אחד. רק רגע. בדיוק, יפה מאוד. רק שנייה, אני אחזור לזה. אני מיד אגע בנקודה. טוב מאוד, טוב מאוד. רק רגע. בדיוק, טוב מאוד. רק שנייה. מה היה המהפך בפורים? וזה מעניין, זה לא כתוב דווקא. המהפך עצמו לא רשום במסכת מגילה. באיזה מסכת הוא כתוב? איזה מסכת? יפה מאוד, מסכת שבת. זה כתוב בסוגיות של מתן תורה במסכת שבת, ובסוגיות אחרות לגמרי שקשורות למתן תורה. חז"ל אומרים, יש במסכת שבת סוגיות שלמות שעוסקות בנושא של מתן תורה. ושם במתן תורה כתוב, כן, והתייצבו בתחתית ההר, אומרים חז"ל, מלמד שקפה עליהם הר כגיגית. בתחתית ההר, כאילו הם היו מתחת להר, כאילו, והתייצבו בתחתית ההר. אומרים כאילו חז"ל מדברים על זה שהסיטואציה במעמד הר סיני היה בה אלמנט של כפייה. אז דנים בזה, המהר"ל דן בזה באריכות, איפה, מה אם נעשה ונשמע, הרי כאילו, נכון, ונעשה ונשמע, כן כתוב משהו שהיה קבלה ברצון. ומצד שני כתוב שהיה אלמנט מסוים של כפייה במעמד הר סיני. אז יש המון תירוצים, יש כמה תירוצים בנושא הזה. יש כאלה שאומרים שזה היה כפה עליהם, שהם קיבלו ברצון תורה שבכתב, כפה עליהם תורה שבעל פה, יש כאלה שאומרים שהוא, יש תוספות אומר שהם חזרו בהם כשהם ראו את האש הגדולה, כאילו הם נבלו, ואז היה צריך לכפות עליהם הר כגיגית. אז יש כמה תשובות על הדבר הזה. בכל אופן, היה איזשהו אלמנט מסוים במעמד הר סיני של כפייה. כן? מכאן אמר רבא, כן? מכאן מודעה רבא לאורייתא. אתם מכירים את זה? מכאן, מה זה מודעה רבא לאורייתא? יש כאילו הודעה בתורה, כן? שאדם יכול לבוא ולהגיד, שמע, אם אדם חוטא, כן? יש לו תירוץ. מה התירוץ? מה אתה רוצה? אתה כפית עלינו את התורה, לא קיבלתי אותה ברצון. כן? בסדר? זה מה שככה הגמרא אומרת. אומרת הגמרא, אף על פי כן, הדור קיבלו בימי אחשוורוש. בכל זאת, למרות כל זה, למרות כל זה שבעצם מעמד הר סיני נגמר עם איזשהו אלמנט מסוים של כפייה בעצם וחוסר הסכמה ברצון, הדבר הזה מתי תוקן? בפורים. שבעצם, רגע, שבעצם עם ישראל קיבל את התורה מרצון. כלומר, אנחנו רואים פה משהו בעצם, שעם ישראל לא רק ניצל בפורים, אלא עם ישראל נולדה אצלו מדרגה חדשה, שהייתה חסרה לנו עוד מאז מעמד הר סיני. זה שייך לאיזושהי מדרגה של קבלת התורה ברצון. יש כמה שאלות על זה, רק רגע, תכף נשאל על זה כמה שאלות, כן? מה, קודם כל, אז מה יוצא? אני רק אוסיף גם עוד משהו. אני תמיד מדייק את הדבר הזה גם מהלשון של מרדכי. יש שלב מסוים שמתפתח, עוד נחזור לדו-שיח הזה, שמרדכי ואסתר, נכון, מה קורה?
מרדכי בעצם בשלב מסוים, נכון, הוא בא ואחרי שיוצא את הגזרה, הוא בא, הוא מודיע לאסתר על ידי התח, על הצרה שקרתה, נכון? ומה היא כותבת לו? מה את רוצה שאני אעשה? ואני לא נקראתי לבוא אל המלך, זה 30 יום, אני כאילו מתחילה, יש לה תירוצים, נכון? ואז מה הוא אומר לה? נכון, מה הוא אומר לה? אל תדמי מנפשך, יפה מאוד. אל תדמי מנפשך לבוא לבית המלך מכל היהודים, כי מחרש תחרישי בעת הזאת, כן? רווח והצלה יעמוד ליהודים במקום אחר, ואת ובית המכתבלו. מה הוא אומר? אני תמיד מדייק בדברים של מרדכי, מה הוא אומר לה? הוא אומר לה, אם מחרש תחרישי בעת כזאת, רווח והצלה. מה זה בשני הביטויים האלה, רווח והצלה? אני תמיד אומר, מרדכי אומר לה, הוא לא מדבר רק על הצלה, הוא מדבר על רווח. הוא אומר, מרדכי גם מאמין בזה, שעם ישראל, מהצרה הזאת שנקרנתה עליו, עם ישראל לא רק ינצל, לעם ישראל גם ירוויח. כמובן אנחנו גם נעלה קומה. מרדכי הוא מאמין, יש לו אמונה גדולה, שאם הצרה הזאת ניחתה עלינו, אנחנו לא רק נשרוד, כן? לא רק נשרוד ממנה, אלא גם נתעלה, גם נרוויח איזו קומה חדשה. וגם בפועל זה מה שקורה אחר כך. הדור קיבלו בימי אחשוורוש. אוקיי? אז כמה, רק נשאל איזה שתי שאלות מרכזיות, באמת אתם צודקים, זה קשור לשאלות האלה שנשאלו פה. קודם כל, דווקא כאילו לאור כל המהלך שלנו, הדבר האחרון שהייתי חושב שצריך, זה הדור קיבלו בימי אחשוורוש, נכון? חבר'ה, נכון? כי אנחנו פה הרי למדנו, שבעצם, זה לא הייתה הבעיה של עם ישראל, הבעיה התורנית, נכון? פה זה כאילו עכשיו נראה, שכל הדבר הזה הוא בעצם קצת עומד בסתירה לכל המהלך שלנו. כי אני בכל המהלך שלנו בעצם רוצה לטעון שהבעיה המרכזית הייתה דווקא במישור היותר, נגיד, אם מתוך כל התחומים, דווקא הבעיה יותר במישור הלאומי, לא במישור התורני, הפוך, כן? הפוך, הם היו במצב שהתורניות שלהם הייתה מעוותת במובן מסוים, כן? שבעצם היא גרמה להם, הפוך, הם היו אדוקים, הם קיימו את כל המצוות בהקפדה, הם למדו, הם עסקו בתורה ולמדו הכל. אז מה הבעיה? הבעיה שלהם לכאורה הייתה בלאומיות, בקשר לארץ. זה הייתה הבעיה אצלהם. אז איך אתה פתאום אומר שהתשובה היא פתאום בתוספת של תורה או משהו כזה? זה כאילו נראה לא בכיוון של התיקון שאנחנו מצפים אליו. ומה עוד אני מוסיף? גם בפועל, רבותיי, בפועל. לא רואים אחר כך, אחרי פורים, לא רואים איזה תיקון משמעותי לעיקר הקשל. זה לא רואים. כן? באמת, החתם סופר אומר, אתם שומעים? אותו חתם סופר שדיברנו עליו, במקום אחר הוא אומר דבר מאוד מאוד מעניין. אתם זוכרים שהגמרא אומרת, חבר'ה, אתם למדתם הגמרא מסכת מגילה. אתם זוכרים? אז הגמרא אומרת שבעצם, בהתחלה כתוב, פעם אחת כתוב, משתה ושמחה ויום טוב, כתוב על הדברים שהם קיבלו על עצמם. כתוב פעם אחת, משתה ושמחה ויום טוב, אחר כך פעם שנייה כתוב, פתאום משתה ושמחה, והמילים יום טוב נשמטו בפעם הבאה. מה קרה? מה אומרת הגמרא? זוכרים? בדיוק. משתה ושמחה קיבלו עליהם, יום טוב לא קיבלו עליהם. כן? חבר'ה, אתם איתי? שואלת הגמרא, שואל החתם סופר, מה קרה? מה פתאום? למה פתאום יום טוב לא קיבלו עליהם? אז באותו עמוד שקראנו את החתם סופר, חבר'ה, יש עוד חתם סופר. והחתם סופר אומר, רגע אחד, זה חלק מחידוד השאלה, אני אחזור. החתם סופר שואל, מה קרה? מה השתנה בין האמינו למסקנה? למה בהתחלה הרצו לקבל על עצמם משתה ושמחה ויום טוב, ולמה בסוף לא, בעמוד 13? בסדר? אתם רואים את זה בצד ימין, שמחה ומשתה ויום טוב, אמרו חז"ל, יום טוב לא קבילו עליו. אתם רואים מה הוא אומר? אומר החתם סופר, זה דברים חריפים, אותו חתם סופר, זה מתאים לקו שלו. חתם סופר אומר דבר מאוד חריף. למה בהתחלה רצו לקבל יום טוב? כי אומר, מרדכי באמת חשב, הוא האמין שכתוצאה ממהפכת פורים, באמת תהיה גאולה שלמה, והוא חשב שעדיין הכל הפיך, ושבאמת אפשר לחזור כאילו להזדמנות שהייתה בזמן הצרת כורש. נכון? שאמרנו שאם כולם היו עולים כחומה, נכון? מה כתוב במדרש? שאם כולם היו עולים כחומה, מה היה קורה? בית שני לא היה נחרב, זה היה גאולה שלמה. אומר החתם סופר, זה בדיוק הייתה, בגלל זה חשבו בהתחלה שפורים יהיה יום טוב. כי חשבו שזה יהיה גאולה שלמה, כי מרדכי באמת חשב שכל מהפכת פורים תביא לגאולה שלמה, וכל עם ישראל יעלה. ולכן רצו שזה יהיה עם יום טוב. נראה לי, מרדכי חשב בהגיע זמן בניין בית שני, יעלו כל ישראל כחומה. ויהיה גאולה שלמה, ולא שום עבדות אחר כך.
והך מלחמה דאמן, כמו שאומרת הגמרא במסכת מגילה, המלחמה הזאת עכשיו שעם ישראל נלחמו, זה התחלת, כתוב שהמלחמות, נמי התחלת דגולנינו, אומרת הגמרא במסכת מגילה י' ז' עמוד ב'. אז המלחמות זה התחלת דגולה, אז הוא חשב שזה עכשיו התחלת דגולה, והיא עכשיו גאולה שלמה, ולכן הוא חשב שזה יהיה ממש יום טוב פורים. אבל מה קרה בסוף? מה קרה בסוף? לא נעים לכם להגיד, אבל זה לא, נכון? מה קרה בסוף, חבר? לא קרה, נכון? לא קרה, לא, אתה לא רואה אחר כך. לא, אם אתה מסתכל עכשיו בתקופה אחרי פורים, נכון שדריווש השני חידש את בניין הבית, אבל לא קרה איזה שינוי דרמטי בהתעוררות הלאומית של עם ישראל לעלייה מחודשת ולבניין בית המקדש. אז בהרבה מאוד מובנים אפילו זה יכול. אז מה זה הדור קיבל מהחשברוש? איפה פה ה... דווקא לאור כל מה שלמדנו, אתם מבינים? זה יוצא לי משהו פה מאוד מאכזב, כאילו. כאילו, עבדתי עד לכם עד עכשיו, כאילו. מה, מה, איפה פה ה... לא, לא, איפה זה כאילו מסתדר עם כל המהלך שלנו, כאילו. יש פה משהו, העיקר חסר מהספר, כאילו, אתם מבינים? כאילו, מצד אחד אנחנו אומרים שהיה פה נהפוך הוא, היה פה תשועה, היה פה רווח, היה פה זה, אבל, אבל מה, יש פה דיספרופורציה, יש פה חוסר התאמה, כאילו, בין תהליך התיקון, לבין הכשל, כאילו. איפה התיקון ביחס לכשל? אתם מבינים? זה כאילו להגיד, אדם חטא בשבת, והוא עושה תיקון בענייני בן אדם לחברו. זה כאילו, זה לא קוהרנטי, זה לא, אין פה התאמה. ברור, רבותיי? כן. משהו דתי, כאילו, יותר. בדיוק. ובעצם זה בדיוק הפוך לגמרי מכל המהלך שלנו, כאילו, בעצם. זה סותר את כל המהלך שלנו עד עכשיו, חבר'ה. בסדר? אתם מבינים, חבר'ה? אתם מבינים מה אני אומר פה? יש פה משהו שיכול להישמע לגמרי סותר את כל המהלך, בעצם. כן. נכון. נכון. כאילו הפוך, מה שאנחנו אמרנו, אנחנו בדיוק, זה מה שאמרנו. מה הדגשנו כל הזמן? אנחנו הפוך, הדגשנו כאילו סעודת אחשוורוש, זה היה דווקא, הם היו תורניים. היו תורניים, הם הקפידו, נכון? למדו תורה, והם היו צדיקים, הם הקפידו על קלה כבחמורה, ועשו שם, היה שם כשרות, בדץ, והכל. בעיה לא הייתה בצד התורני שלהם. מבין? בעיה הייתה במשהו אחר, הפוך, התורניות היא הבטא את הלאומיות שלהם, הם שכחו שהיהדות זה לאום, זה מה שאמרנו. זה היה חסר. לא תוספת של לימוד תורה או קבלה מחודשת של התורה, אני בכוונה מדגיש את זה בצורה כזאת פשוטה. אז לא, אז השאלה היא נשאלת היא שיש פה חוסר